תלמידים יקרים, אנחנו מתעסקים בספר קהלת. קהלת על פי המסורת מיוחס לשלמה המלך, אשר הקהיל את עמו, אסף אותם על מנת לחנוך את בית המקדש. אנחנו רואים את זה במלכים א' פרק ח'. קהלת, האיש שמקהיל, באנגלית אקלסיאסטיס, קשור ל אקלסיאסטיקוס, הנואם. זהו ספר של נאומים, ספר של נאומים מאדם חכם מאוד, אשר לפי הסיפור קהלת בן דוד, מלך בירושלים, זהו שמו. האם הספר מיוחס לשלמה ואז נותן לו יותר כוח, וזה אולי הגישה הביקורתית כלפי הספר, שבאה ואומרת שלשון הספר היא מאוחרת ולא ייתכן ששלמה כתב אותו, או שמדובר באמת בשלמה המלך החכם באדם, אשר כתב שלושה ספרים, שיר השירים בנעוריו, משלי בבגרותו ובזקנתו, כתב את ספר קהלת אחרי כל ניסיון החיים. זהו ספר מאוד מאוד, לא אקרא לזה מדכא, אבל יש אווירה מאוד מורכבת. החיים מאוד מורכבים לפי קהלת. אנחנו מתעסקים פה בחוכמה דידקטית, באיך חיים את החיים נכון, מהי הדרך הנכונה לחיות את החיים. החיים אולי כמטוטלת, אם אנחנו מדברים על שיר העיתים, עת לחיות ועת למות, עת ללדת. יש לנו את מלחמה ועת שלום. החיים מאוד מאוד מורכבים, וספר קהלת הוא ספר מאוד מורכב מבחינת הרעיונות הלא פשוטים שנמצאים בו. ואפשר פשוט לדבר אך ורק על הפסוק השני של הספר, שמתחיל: הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. מה זה הבל? שטות, דבר חסר טעם, חסר רוח, חסר תכלית. בעצם החיים או הכל הם שטות. ואומר את זה חכם באדם, שלמה המלך, אחרי ניסיון חיים מסוים. ואם הוא אומר את זה, מה לנו כי לנילמה? מה אנחנו יכולים להתלונן בתור בני אדם? הספר הוא ספר מאוד בועט, מאוד שובר מוסכמות, ולדעמי אם הפסוקים האחרונים של הספר לא היו מדברים בעצם בשופו של דבר, אנחנו נראה את זה בפרק י"ב, שסוף דבר הכל נשמע את האלוהים יראה, לא בטוח שהספר הזה היה נכנס ככתב קודש. העניין הוא, מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? מה היתרון שלנו? איזה רווח יש לנו בתור בני אדם לעבוד כל הזמן? מכיוון שהכל בסופו של דבר מחזורי, הכל חוזר על עצמו, בעצם שום דבר לא משתנה על פי עולמו של קהלת. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת, הארץ משתנה למרות שהדורות מתחלפים. וזרח השמש ובא השמש ואל מקומו, שואף זורח ושם. המסלול של השמש הוא מסלול מאוד מאוד קבוע, היא זורחת, היא שוקעת, אין שום דבר שמשתנה, אין שום חידוש או שינוי. אנחנו רואים את הרוח שהולכת דרומה וצפונה ומסתובבת סביב בעולם, וכנ"ל הרוח נושבת בסיבובים ללא שום חידוש או שינוי. העולם בעצם לא משתנה, ובגלל זה קהלת חש לספר לנו, רוצה לספר לנו שבעצם הכל שטויות, הכל אותו דבר, אין שום טעם. אפילו הנחלים שהולכים אל הים רוצים בעצם למלא את הים, אבל הים לא יכול להתמלא. בסופו של דבר הם אינם מצליחים למלא את הים. יש איזשהו סוג של שאיפה שהמים מנהרים יגיעו לים וימלאו אותו, יהפכו אותו להיות יותר גדול, יותר חזק, אבל גם את זה בסופו של דבר זה לא קורה. והטבע הוא מאוד קבוע, אין שום דבר שמשתנה, ואין שום חידוש בעולם, אין שום דבר שמשתנה בעולם. אנחנו מסתכלים על הרוח, על השמש, על הים, הדברים אותו דבר. ושימו לב מה קורה לאדם. האדם גם משחק בתפקיד באותו הבל שקיים בעולם. כל הדברים יגעים, הדברים מעייפים. אדם שהוא יגע זה אדם מעייף. אם הדברים יגעים, הדברים פשוט מעייפים. אין, לא יוכל איש לדבר, לא תשבע אין לראות ולא תמלא אוזן משמוע. אי אפשר לדבר, אי אפשר לשמוע, אי אפשר לראות, כבר מרוב שזה מעייף לראות את המחזוריות הזאת, לראות את החיים האלה, כי אין תכלית, אין מטרה, הכל משעמם. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. הביטוי הזה עד היום מאוד מאוד מרכזי, גם הביטוי הבל הבלים שמשתמשים בו היום, שאתה רוצה להגיד שטויות, מאוד מאוד מרכזי בתרבות, בטח היהודית, אני מניח גם בתרבות של העולם עצמו, שבעצם הדברים הם חוזרים, מה שנקרא עולם דטרמיניסטי, שזה השקפה פילוסופית שאומרת שכל אירוע, פעולה, החלטה, מחשבה,
זה מכלול של חוקים שכבר ידוע מראש ולא נקבע על ידי האדם, בעצם הכל צפוי, אין שום דבר שהוא בעצם יפתיע אותנו. אז תפיסת העולם הדטרמיניסטית, אם אנחנו מנסים, אם יש מישהו שיבוא ויגיד יש דבר שיאמר ראה מה זה חדש, הוא כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו. אם מישהו יבוא ויגיד הנה, הנה דבר חדש, קהלת אומר לנו זה כבר היה, זה כבר היה, זה לא משהו שהוא חדש, היה מלפנינו. ולא רק זה, הדבר יותר גרוע, אין זיכרון לראשונים וגם לאחרונים שיהיו, לא אליהם זיכרון אם שיהיו לאחרונה. אין היסטוריה, ההיסטוריה נשכחת, הדור לא זוכר את מעשה הדור הקודם. בעצם בסופו של דבר עולם סתמי, חסר תכלית, הייתי אומר מדכא, תפיסת עולם מאוד מאוד פסימית כלפי העולם. בגלל זה ספר קהלת זה ספר שמאוד מאוד צריך להיזהר כשקוראים אותו, כי צריך להבין שכמובן חיינו לפעמים מלאים, לא מלאים, אבל לפעמים יש תקופות שהן קצת מדכאות, קצת יותר המצב הרוח יורד, זה טבעי, זה טוב שזה קורה, מתמודדים איתם, אבל צריך גם לדעת שתמיד העניין של תכלית, אם אני אשתמש בפרנקל, המשמעות שאדם נותן לחיים, המשמעות שאדם מחפש לחיים, זה דבר מאוד מאוד חשוב. החלק השני של הפרק מספר בעצם קהלת על עצמו בצורה ביוגרפית, אחרי שהוא מדבר על הטבע, מדבר על האדם, מדבר על עצמו. אני קהלת הייתי מלך על ישראל בירושלים, ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים. זאת אומרת, אני עברתי איזשהו מסע, ובסופו של דבר תוצאות המסע הוא עניין רע נתן אלוהים לבני האדם. תוצאות המסע שבסופו של דבר איזה מסקנה הגעתי? שאין תכלית, שאין שום דבר, הכל עניין בעצם רע. ראיתי את כל המעשים שנעשו תחת השמש, מדובר פה באדם חכם שעשה איזשהו תהליך פילוסופי, חקירה, ובסופו של דבר הגיע למסקנה, הכל אבל ורעות רוח. מעוות לא יכול לתקון, אם יש משהו שהוא מעוות, אי אפשר לתקן אותו, חיסרון לא יכול למנות. דיברתי אני עם ליבי לאמור, הנה אני גדלתי והוספתי חוכמה, וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת. האדם הזה הוא אדם מאוד מאוד חכם שניסה וחיפש דברים, הוא לא אדם שבא ואומר סתם הכל שטויות, אלא ניסה להבין את התכלית, ניסה להבין את המציאות, ניסה להבין את העולם. ואני חושב שהמשפט הכי קשה בפרק הזה, כי ברוב חוכמה רוב כעס ויוסיף דעת יוסיף מכאוב. ככל שאתה יותר חכם אתה יותר כועס, כי אתה בעצם מבין אולי כמה אתה לא מבין, או שאתה מבין שבעצם אין שום תכלית. אתה מוסיף דעת, אתה מוסיף לכאב שלך. ככל שיש לך יותר חוכמה, יותר ידיעה, אתה בעצם מבין כמה אתה חסר תכלית, כמה בסופו של דבר, לעומת האל, אנחנו כמובן המון פעמים משווים את עצמנו, אנחנו אולי זה גרגיר חול קטן ולא יותר מזה. עכשיו, זאת תפיסת העולם של פרק א', זה השער לספר, מציג תמונת עולם לא פשוטה, אנחנו נראה בהמשך הספר שהתמונה היא קצת יותר מורכבת מאשר לבוא ולהגיד של הכל שטויות, כי כמובן שלא הכל שטויות, יש בחיים רגעים טובים, יש בחיים רגעים מאושרים, צריך לשאוף להיות מאושר, צריך לשאוף להתחדש, צריך לשאוף לתת משמעות ולא לקבל את הכל כהכל שטויות, כי ברור שלא הכל שטויות. עד כאן.